שושן לא הייתה מוקפת חומה באותה תקופה, והם קוראים ביום שלמחרת. לכוון את ברכת שהחיינו, לכוון גם על המצווה הזו. פעם ראשונה שאנחנו צריכים בקהילה, לקרוא את המגילה הזו בעין חנוכת הבית, לבית, שזה באמת יהיה פתיח של סימן טוב וברכה והצלחה. אני רוצה להגיד לדורון ולאשתו, וגם לאשתו, שאני חושב שזו הקהילה היחידה בארץ שהתארגנו לקראת המגילה, תוך פחות משלוש שעות, אולי שעתיים. ואני אגלה לכם סוד, אנשים כשאומרים קוראים את המנטרה. מה זה כפר מנחם? לפני שאנחנו פותחים את המגילה, אני רוצה לקרוא שורה אחת ברמב"ם, כדי שתדעו מה זה קוראים. רק שורה, חז"ל אומרים הרבה הסתר, יש פה הרבה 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 נעלם, ואנחנו לא מבינים את הקשר עד שאנחנו קוראים את הכל. אנחנו לא מבינים למה התחילו הצרות על יהודים, ולמה הזמינו את אסתר לבית המלך, ומה קורה עם מורדכי. אנחנו לא תמיד מבינים למה הדברים קוראים לנו. ורק אחרי לפעמים שנה, שנתיים, חמש, עשר, עשרים, עשרים, גלגול אחרי שנה אחרי דור אחר, אנחנו יכולים להבין, באמת להבין למה הקדוש ברוך הוא שולח אותנו בכיוון מסוים. בימים ההם הזמן הזה, אמור חדש, מה אלוהינו מלך העולם? שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ואני חייבת להגיד שהיה מרגש וכיף ונהדר, ושמחתי לשמוע שיש בכפר מנחם קריאה של מגילה. אני מתחזקת כבר שלוש שנים ואני גרה פה בכפר מנחם, ובעזרת השם עוד אני מתחתנת. ויישר כוח לכל האנשים שהגיעו ולרב שהגיע, והיה ממש נהדר. יישר כוח. יפה, תודה. רק בשמחות. זכות גדולה נפלה בחלקנו לארח פה את כל הפורום של החווה, לארח אתכם ולעשות פה, זה פעם ראשונה פה בעצם, לפחות אצלי, שאני קורא את המגילה, ואני בטוח פה שאצל הרבה אנשים בקיבוץ כאן ובהרחבה. שיהיה לנו רק שמחות בחיים. ובחיי יצא